זה כבר החמישי היום שנתקע באינטרנט. בטח עכשיו הוא יגיד, איך נתקע? שמתי 100 מגה. תשים גם 1000 מגה. גבל תתיימי יש לך? לא, אז תרגיע. מהיר מאורדות. חלק בצפייה ישירה. עם הכבל הזה אי אפשר לעצור אותי. מכון מרקט וואץ' בדק ומצא ביצועי המהירות בפועל של רשת פאוור NGN המבוססת על כבל האינטרנט התת ימי הם הביצועים הטובים ביותר לגולשים במהירויות של 10 מגה ומעלה. להצטרפות, חייגו. אך, אני חושב שהיום אני אוותר על הפילאטיס. בזק בינלאומי.